חברים יקרים, בשם השם, נעשה ונצליח. אנחנו למדנו בסייעתא דשמיא הלכות השבת אבדה, למדנו הלכות נזקי אדם, למדנו הלכות גזל, והיום אנחנו נתחיל הלכות חדשות, משהו יותר רך, יפה, ככה, הלכות עדות. מה אתם אומרים? לדעת איך נהיה עדים. אדם, בעזרת השם, מסית הבת שלו, מסית הבן שלו. רוצה בעזרת השם שהכל יהיה כדת משה וישראל. אך דעקה שיש כאלה שהרב מסדר חופה וקידושין, אדם יקר וטוב. הכחתן, אדם יקר ודאי. הקלה, קלה טובה. אבל העד הוא לא עד כשר. זה לא, זה לא, זה לא. זה לא. תגידו לו. זה לא. תודה. מחילה. זה אנשים זקנים פשוט יושבים, זה לא... לא, אני דואג לך, אתה דואג לי. השם ישמור עליכם. והחתן והכלה בסדר, אבל העד לא בסדר. למה העד לא בסדר? או בגלל שהוא קרוב. הרבה פעמים לא יודעים, שמים עדים קרובים. או בגלל שהוא פסול. למה הוא פסול? יש כל מיני סיבות. בואו נראה את ההלכות. יש הרבה פעמים שאדם רואה עדות. האם הוא חייב לבוא ולהעיד, או לא חייב לבוא ולהעיד? הוא רואה עדות לגוי, לטובת גוי. גוי, יהודי בא וגזל מגוי. ואתה ראית את זה. קוראים לך לעדות. היום, משפט מחייב אותך לבוא ולהעיד. אבל יש פעמים שאתה יכול להשתמט. האם אתה תשתמט או לא תשתמט? הדין שבאמת לא להשתמט. אין עניין להשתמט אצל גוי. אנחנו נראה את כל ההלכות. אדם שלא רוצה להעיד. כן, אבל באופן... הוא אומר יפה מאוד, רק שנייה, הוא אומר יפה מאוד אולי חילול השם. ובאופן שהוא לא יודע שאני ראיתי, הוא לא יודע. אני הסתכלתי מהחלון, יושבתי בחדר שלי בבית, הסתכלתי בחלון, ראיתי מכונית של יהודי שאני מכיר, נכנסת במכונית של גוי. והגוי עומד, אומר, מי יודע עדות, לבוא להציל אותי, לבוא לעזור לי. האם נעיד או לא נעיד? אותו אחד... הוא מזיק, הוא חייב על פי דין לשלם. וככה המון המון שאלות. מה אומר הרבי שלמה, מחילה? לא, בין יהודי ליהודי חייב לבוא, לא? בין יהודי ליהודי חייב לבוא. חייב לבוא, הוא גם מפסיד אותו, וגם יש לנו לאו דאורייתא, אם לא יעיד ונשא עוונו. אין דבר כזה לא לבוא ולהעיד. היי, הוא יכעס עליי, היי, הוא הקפיד עליי. בואו נראה בסייעתא דשמיא, הלכות עדות בשם השם. נעשה ונצליח. סימן כ"ח, אומר מרן, כל מי שיודע עדות לחברו וראוי להעידו ויש לחברו תועלת בעדותו, חייב להעיד אם יתבענו שיעיד לו בבדים. בין שיש לו, יפה מאוד, בין שיש עד אחר עמו, בין שהוא לבדו. ואם כבש עדותו, פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים. בואו נראה, ננתח, תראו, כל מילה של מרן נותנת לך הגדרה לאין סוף דינים. כל מי שיודע עדות בחברו, ראיתי את פלוני, את ראובן, מזיק את הרכב של שמעון, אני יודע עדות, וראוי להעידו, להפוקי. קטן, שהוא פסול לעדות. אישה, שהיא פסולה לעדות. קרוב, שהוא פסול לעדות. נוגע, שהוא פסול לעדות. זה ראוי להעידו. ויש לחברו תועלת בעדותו. אנחנו נראה שיש פעמים, פה אמר הרב, אם הוא עד אחד או לא. אבל עוד מעט נראה שזה תלוי. אחרי זה ראיתי גם את המסקנה של כבודו. מה הפשט? הפשט הוא, יש פעמים... כמו שהגמרא אומרת, טוביה חטא וזיגוד מנגיד. מה זה? היה אחד שבא להעיד שטוביה חטא, הוא ראה אותו, עושה חטא. בא לבית הדין, אמר, זה עבר עבירה, תלקו אותו. אמרו לו, איך אתה מעיד? אתה עד אחד. עד אחד לא נאמן לפסול בן אדם. עד אחד לא נאמן להכיל דין פסול על אדם. לכן אתה תקבל מלכות על זה שסתם הכפשת אותו. הרי מה יצא עכשיו מהעדות שלך? הוא סתם יצא מוכפש. אנחנו בית הדין לא יכולים לטפל בו, כי
צריכים כדי לפסול בן אדם שני עדים. כדי להעיד שבן אדם עשה עבירה צריכים שני עדים. כדי שנוכל להלקות אותו, נוכל לטפל בו. אדם אחד לא מספיק כדי להעיד על בן אדם. אז מה עשו לאותו אחד? זיגוד העיד על טוביה. זיגוד העיד על טוביה שטוביה עשה עבירה. מה בסוף עשו בית הדין? היכו את זיגוד. למה? מה אתה מכפיש אותו? יצא כאן רק הכפשה. רק הכפשה יצא פה. לא יצא פה שום נפקה מינה. שום תועלת לא יצאה פה. לכן אומרת הגמרא, זה כמו אבסורד. טוביה חטא. וזיגוד שבא להעיד על טוביה, מנגיד, מקבל מכות. אתה צודק, אבל הוא בא להעיד, יושבים בדין, הוא בא ואמר, אני אומר לך, הם לא ידעו מה הוא בא להגיד. הוא בא ואמר, ראיתי את טוביה עושה עבירה. הם לא ידעו מה הוא בא להגיד. הוא בא להגיד להם, אולי הוא בא להגיד להם, לשאול אותם שאלה בהלכה. אולי הוא בא להזמין מישהו לדין תורה. יושבים, בדין יושבים. יושבים, הגיע בן אדם. אתה צודק, היום זה יותר מסודר. היום יש מזכיר בית הדין, מזמן את האנשים, על מה אתה בא, על מה אתה לא בא. אבל פעם, מה היה? היו יושבים בית הדין, השתבח שמו, היו גדולי עולם, גדולי עולם, גדולי עולם, גדולי עולם, יושבים כל היום, בבית, לומדים תורה. והיו אנשים באים לשאול אותם שאלה. יש ספר, מוולוז'ין עד ירושלים. כתב אותו הרב מאיר ברלין. הרב מאיר ברלין היה בנו של הנציב מוולוז'ין. הרב מאיר בר אילן קראו לו. הוא עברת את השם שלו, הוא היה הבן של הנציב מוולוז'ין. והוא, הנציב מוולוז'ין, היה קודש קודשים, הרב ברלין, היה קודש קודשים, היה ראש ישיבת וולוז'ין. הוא, האימא שלו הייתה הבת של ערוך השולחן. כולם מכירים את הספר, ערוך השולחן, היה גאון עולם, הבד של, למה יש הד? הד. נראה מה נעשה עם ההד הזה. לא, אני... טוב, המחילה לא, לא נורא, אני אזיז את זה טיפה. פשוט שלא יהיה בהקלטה, שלא יהיה להם הד. לכם טוב, נוח, אתם בסדר? הכל בסדר, הכל בסדר. הוא היה נכד של ערוך השולחן. ערוך השולחן, הרב אפשטיין, היה גאון עולם, גאון עולם. עכשיו תראו מה זה גאונות, סתם שתבינו מושג של גאונות. הוא אומר, אני זוכר את סבא שהיה יושב וכותב את הספר ערוך השולחן. ערוך השולחן בעצם זה ספר שהוא סיכם את כל השולחן ערוך עם הנושא כלים. כל השולחן ערוך, מתחילת אורח חיים עד סוף חושב משפט, הוא סיכם. הוא אומר, יש לי את הכתב יד של סבא, והכתב יד של ערוך השולחן נכתב בלי טיוטה. יושב וכתב בלי שום טעות. זה משהו לא נתפס. כל מי שכתב פעם מאמר, כתב פעם ספר, יודע כמה אתה כותב ומוחק, כותב ומוחק, כותב ומוחק. אצלו הדברים היו עצורים בתוך המוח ברמה לא נתפסת, והוא העתיק מתוך מה שכתוב לו במוח. אז הוא אומר שהוא היה יושב כל היום בחדר בית הדין, והיו באים אנשים, הוא היה הרב של העיר, הרב של נוברדוק הוא היה. אז באים אנשים, בא אישה לשאול אותו, הרב, יש פה כנף שמותה, שבורה. בודק את הכנף, לראות האם היא כנף שבורה או לא, האם העוף טרף או לא. בא אחת עם קורקבן, שואלת אותו הרב, הקורקבן הזה קצת נפוח, האם הוא טרף או לא טרף. בא אחת עם מראה, האם היא נידה או לא נידה. באו שניים עם דין תורה, זה אומר ככה, זה אומר ככה. הוא אומר, ובין גברה לגברה, בין איש לאיש, היה יושב וכותב את הספר שלו, ערוך השולחן, בלי שום טעות. היו גאונים. היו יכולים שכל המוח שלהם, זה תדעו, ככל שאדם גדול יותר, ככה הדברים מסודרים אצלו במוח. זה גם צריך כישרון מיוחד לזה. מי שזוכר את השיעורים של מרן הרב עובדיה, חוץ מהיופי שבהם, והתענוג שבהם, היה בהם סגולה. אתם יודעים מה היה הסגולה בשיעורים של הרב עובדיה? כל מי ששמע את השיעור זכר אותו. היה קל לזכור את השיעורים. היה קל לקלוט. למה? כי כשהדברים מסודרים לבן אדם בראש, גם אלה שקולטים את זה, הדברים מסודרים אצלו. חמובדיה, כל התורה הייתה מסודרת אצלו במוח. מסודרת, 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 מההתחלה ועד הסוף. ככל שהדברים מסודרים אצלו, גם השומעים הדברים מסודרים אצלם.
ככל שהדברים מסודרים אצל השומע, ככה השומע יכול לזכור את הדברים יותר טוב. אז היה דרכם לשבת בבית הדין, זו תשובה למה שכבודו שואל, והיו באים. אז אם הגיע בן אדם והוא מעיד שמה על בן אדם, טוב יחתה. אז אומרים לו, למה ירדת? למה אמרת לנו? למה סיבכת אותנו עכשיו? למה גרמת לנו לשמוע סתם לשון הרע? לכן הדין הוא שמלכים אותו על זה שהוא מדבר לשון הרע. לכן, אומר מרן, חייב להעיד אם יתבען הוא שיעיד לו, בבדים. בין שיש עד אחד עמו, בין שהוא לבדו. על מה מרן מדבר? על דיני ממונות. בדיני ממונות אתה יכול להעיד עד אחד. מדוע? כי יש נפקה מינה אם אתה מעיד כעד אחד או לא. איפה הנפקה מינה? שני עדים באים להעיד. יפה, מה אתה אומר? שבועה. שני עדים באים להעיד. פלוני חייב 100 שקל לאלמוני. מוציאים מפלוני ומשלמים לאלמוני. עד אחד מעיד, אומרים ראובן, אומר ראובן חייב 100 שקל לשמעון, ושמעון מכחיש, אומר לא דברים מעולם. הדין שאנחנו מחייבים את שמעון להישבע. הרבה פעמים בן אדם לא רוצה להישבע, לא רוצה להישבע, הדין הוא, אומרים, מתוך שאינו יכול להישבע משלם. אז לכן יש מצווה להעיד גם עד אחד בדיני ממונות. אם כבש עדותו, זה למדנו בהלכות גרמה וגרמי, אם כבש עדותו ולא אומר, יושב בן אדם צועק, מסכן, הצילו, הצילו, תצילו אותי, מי יעיד לי? בא בן אדם, הזיק לי את הרכב, בא בן אדם, גרם לי נזק, גם בן אדם גנב אותי, ויש אנשים שראו אותה, הוא גונב, יש אנשים שראו אותו מלווה לו כסף, יש אנשים שראו הרבה דברים והם לא מעידים. הוא אומר, מה אני צריך לריב איתו? הוא משפחה, הוא חבר, הוא איש ככה, הוא איש ככה. אומר, אומר מרן, אם כבש עדותו, פטור מדיני אדם. למה? כי זה גרמה, וחייב בדיני שמיים. גרמה, פטור מדיני אדם, וחייב בדיני השמיים. אז לכן, היות שפה הוא לא עשה מעשה, הוא רק נמנע, הדין הוא שהוא פטור מדיני אדם, וחייב בדיני שמיים. אדם צריך לדעת שכאשר הקדוש ברוך הוא מצווה, אז אין עצה ואין תבונה נגד השם. הרבה פעמים יש אנשים שהיה מעשה, ואדם גדול שהיה לו בת שמרדה בבעלה, מרדה בבעלה. מה זה מרדה? הוא אמר לה, קיבלתי משרה במקום אחר, חוץ לארץ, בואי איתי, ועל פי דין אתה צריכה לבוא איתו. היא אמרה לו, לא, אני לא רוצה. ועל פי דין הייתה חייבת. באו בדין, אמרו לה, את חייבת. אומרת, אני לא רוצה. הלך לבית דין, אמר, אני לא יודע מה לעשות, אני חייב ללכת. זה היה משהו גדול מאוד, זה לא היה משהו קטן. אמרה, לא מוכנה. בקיצור, נתנו לה או היתר לגרש אותה. אצל האשכנזים לא מגרשים, אלא אם כן יש היתר מהרבנים. אם האישה מתנגדת לקבל את הגט, עושים היתר מהרבנים. אמרו, מי יחתום? אותו אבא שלה היה אדם גדול, גדול מאוד. מי יחתום נגדה? מי יחתום נגדה? פחדו, באמת, כי אבא שלה באמת היה אדם גדול. לא ידעו מה לעשות, עד שבאו לרב שח. זה צדיק קדוש לברכה, הרב שח, שמע את הסיבור, שמע את הדיינים, חתם ראשון. חתם ראשון על היתר מהרבנים, ואחריו כבר כולם באו וחתמו. באמת אותו אחד הלך, ועשה את השליחות הגדולה שהייתה, הוא היה צריך לעשות. אדם צריך לדעת, אין עצה ואין תבונה נגד השם. הרבה פעמים זה לא נעים, הרבה פעמים זה לא מתאים, אבל בן אדם צריך לדעת, אין עצה ואין תבונה נגד השם. היה מעשה, אני יכול לספר לכם, היה מעשה פעם בביתר עילית, אני שם בבית הדין. היה שם איזה אחד, התנהג לא יפה, עשה כמה דברים שהם היו לא בסדר, לא בסדר. היה ויכוחים שם, היה מחלוקות גדולות שם. בקיצור, הגיעו אליי כמה עסקנים, ותבינו, אני מדבר אתכם על אנשים הכי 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 גדולים שם. אמרו לי, אנחנו הולכים להחתים נגד הבן אדם הזה, שכולם הרבנים חותמים נגדו, כי הוא הלשין על איזה מוסד למדינה, ועשה על שנה, ועשה זה.
אמרתי להם, אני מביא אתכם. איפה הוא? איפה הוא? אמרו לי, מה זה איפה הוא? אמרתי, איפה הוא? אמרו לי, מה איפה הוא? תחתום. כל הרבנים חותמים. כל הרבנים חותמים. אמרתי לו, איפה הוא? כתוב, שמוע בין אחריכם ושפטם צדק, תביאו אותו. אמרו לי, לא, מה להביא אותו? זה רשע, זה התלונן לממשלה. זה רשע. עכשיו, הוא לא היה בסדר, אני יודע שהוא לא היה בסדר. אבל לא קשור, יש פרוצדורה, יש סדר דין. אמרתי להם, חבותיי, אני באופן אישי, יש לי כעס עליו. פעם הוא גם הזיק לאיזה משהו שאשתי הייתה שם מנהלת. אני באופן אישי, יש לי עניין לדפוק אותו. אבל אסור, תביאו אותו. תביאו אותו. מה זה ככה לחתום? אמרו לי, תחתום. אמרתי להם, אני לא חותם. ואם אני לא חותם, גם בית הדין הספרדי לא חותם. ואם בית הדין הספרדי לא חותם, אז אתם לא יהיה לכם ערך נגדו. שלחו אליי מישהו. הוא אמר לי, תקשיב טוב. אני מעביר לך משכורת של 5,000 שקל כל חודש, רק תחתום. 5,000 שקל. חבר'ה, אני אברך, המשכורת שלי זה ממש מעט, לא תחשבו הרבה. משכורת שלי בחודש 3,000 שקל. 5,000 שקל כל חודש, שוחד על השולחן. על השולחן! כנראה יש משהו בזה שלא רוצים להביא. הם רצו, הם כוחות גדולים, הם מקושרים בכל העולם, אין לכם מושג, אי אפשר לדבר פה, אנחנו מוסרטים ומצולמים, אי אפשר הרבה לדבר. אמרתי לאותו אחד, תביא גם 50,000 שקל, אני לא זז, זה תורה, אני יום אחד אמות, אני אעלה לשמיים, מה אני אענה? מה אני אענה? מה אני אענה? אבל כדי להיות באמת רגוע, הלכתי אליו לאותו אחד. אמרתי לו, תקשיב טוב. תקשיב טוב. אתה תבוא לבית דין או לא? כי אם אתה לא רוצה לבוא לבית דין, אז אתה פוקר. אם אתה פוקר, אני חותם עליך. אמר לי, אני בא לבית דין, תזמינו אותי, אני אקרא אותם. יש לי עליהם ככה תיקים. תזמינו אותי. חזרתי אליהם, אמרתי להם, תדעו לכם. הוא מוכן לבוא לבית דין. מוכן לבוא לבית דין. תזמינו אותו, אני מבטיח לכם, אני אתן לכם דין אמת, מה שאתם רוצים. ואם הוא לא בסדר, אני לא אחתום לכם. 10 פעמים אני אחתום עליכם, ובלי השוחד שאתם רוצים לתת. אמרו לי, לא. למה הם יודעים בדיוק כמה הם מושחתים גם כן? למה לא רק הוא מושחת, גם הם מושחתים. אמרתי להם, לא, אז לא. בקיצור, היו כמה ליצנים שחתמו נגדו. חתמו. אנשים טובים, אבל תמימים, טיפשים. לא מבינים שיש תורה. לא מבינים שיש תורה. חתמו נגדו. הוא הלך, הגיש נגדם תביעה. הגיש נגדם תביעה. כמו עיזים, כל אלה שחתמו נגדו כתבו מכתבי התנצלות ומכתבי זה, איזה חילול השם, איזה ביזיונות ואיזה גועל נפש. אנחנו לא מעניין אותנו. אין עצה ואין תבונה נגד השם. אין עצה ואין תבונה נגד השם. יבוא אליך, מצווה, לא מצווה, אני אתן לך בכסף, אני אתן לך שוחד, אני אתן לך... שלחו לעזאזל, אנחנו אין לנו עניין איתם. יש לנו עניין רק עם השם יתברך. אליו אנחנו משועבדים. ממנו אנחנו יונקים. ממנו אנחנו מקבלים את השפע. וכל אחד יזכור תמיד, יש לך עדות עכשיו, להעיד או לא להעיד. לא נעים, ההוא מכיר אותי, ההוא. התורה אומרת לך להעיד, תשאל, אם אתה לא חייב, לא חייב. אם אתה חייב, הנה היום אנחנו נלמד הלכות, עכשיו אנחנו נלמד בעזרת השם הלכות עדות, כל אחד בעזרת השם ידע, ירב בהלכות עדות. אם אתה חייב להעיד, תעיד, לא נעים. אין לו נעים, לא נעים מהקדוש ברוך הוא יותר. הקדוש ברוך הוא יבוא לבן אדם, אחרי 120, דן אותו על כל נעלם, על כל נעלם. עכשיו תדעו, מילא בבן אדם למקום, עוד אפשר להסתדר. למה? תעשה תשובה. תחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא ימחה לך. אבל בבין אדם לחברו מה תעשה? אם אני הייתי חותם לאותו אחד, הייתי מקבל 5, הייתי יותר עשיר. הייתי בכל חודש, פי כמה את מכפיל את המשכורת שלי. הייתי חי יותר טוב, אוכל יותר סטייקים, קונה אוטו חדש, הייתי עושה הרבה דברים. אבל מה? אחרי 120, מה הייתי עושה? הייתי עושה וידוי, מרביץ על החזה שלי 1,000 פעמים. אותו אחד היה תובע אותי, אומר לי, מה עשית? איך ביזית אותי?
איך עברת על ההלכה? והייתי מבקש מחילה, הוא לא היה מוכן לי, בטח שלא היה מוכן, למה שימחה לי? הוא אומר, אני מוכן לבוא לבדים. מה אתם כותבים עליי? לכן באמת אנחנו נזכור את זה, אנחנו עובדים רק של הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו. מה שמותר, מותר. מה שאסור, אסור. לכן אם קבע שדותו פטור מדיני אדם, וחייב בדיני שמיים. אומר הרמה, ועד אחד לא יעיד, זה מה שאיר כבודו יפה, אלא בדבר ממון, שמביא אחד לידי שבועה, או בדבר איסור להפרוש מאיסורה. אבל אם כבר נעשה איסור, לא יעיד דינו אלא כמוציא שם רע. אז זה אמרנו. כאשר אני מעיד על מה שהיה, הוא, ראיתי אותו, שהוא אוכל שווארמה בלי כשרות. זה לא יהודי כשר, אל תעלו אותו לתורה. אחד שאוכל שווארמה טרפה, נבלה, אל תעלה אותו לתורה. אז אם אני מעיד סתם אחד, אז באמת אל תעלה, אז אני סתם מדבר לשון הרע, כי אסור להאמין לי. עד אחד לא נאמן. אבל אם אני אומר, אתה מכיר את הבן אדם הזה? הבן אדם הזה הולך להתחתן עם גויה. תנסו להפריש אותו. פה אני מעיד. אבל לא לתועלת. למה? אני רוצה שהם יגרמו לו להפריש אותו מהאיסור. או אחד קבע לעצמו, הוא הולך כל שבוע לאכול במסעדה לא כשרה. כן? אז אני לא מעיד על מה שהיה. אני אומר, רבותיי, מהיום ועלה, בן אדם יש לו שם מנוי. כל שבוע אוכל נבלות וטרפות. תדעו חברים, היום כל מי שאוכל לא בקשרויות מהודרות מאוד, אוכל נבלות וטרפות, שקצים ורמסים. תיכנסו למסעדות, תבררו, מישהו פעם בדק את החסה בערב פסח? מי בודק את החסה בערב פסח אצלכם בבית? אף אחד לא בודק, אני בודק, זה התפקיד שלי. אבל, שוטפים אותם טוב טוב, אומר הרב. שמים בשוטפים, לפי ההוראות, יש הוראות על האריזה, אני מדבר איתכם על חסלת, לא מדבר. חסה רגילה, לא נוגעים. הירקות הרגילים, לא נוגעים. חסה עם כשרות, מה עושים? שוטפים, משרים, קצת צבון, משרים, שוטפים, מוציאים. אני ממליץ לכל אחד, פעם אגיד לאשתו, שתשרה את החסה חסלת, ואחרי שהיא תשרה, שיסתכל מה יש במים. אתם יודעים מה יש במים? והם כותבים את זה. יש זבובונים קטנים, זבובונים, לא נקודות שחורות, זבובונים קטנים. שמה? לכן צריכים לשטוף. כי יש זבובונים קטנים שהם כן באים על החסות האלה, ונדבקים שמה, ובשטיפה זה יורד. זה לא כמו התולעים שהיה פעם, שצריך שפשב, יסתכל באור. זה ממש, הם שוטפים את זה, קצת משרים, והזבובונים יורדים. כל זה, אם אשתך עושה את זה כמו שצריך. אבל אתה מגיע למסעדה, אז תדע, גם, אתה אומר לך חסלת, אומר לך חסלת, חסלת, אבל חסלת, איזה חסלת? הם שטפו את זה, הם אישרו את זה, מוציאים את החסה כמו שהיא, טק, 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 חותכים, שמים לך את זה בתוך הסלט. אז על כל סלט שאתה אוכל, אכלת כמה זבובונים בן פורת יוסף. אחרי זה תגיד, אבל יש כשרות. יקחו אותך ואת הרב של הכשרות, ואת המשגיח כשרות, הכניסו לגיהנה. זה פשוט. לכן אדם יהיה חכם, אתה קונה. אם כבר קונה, תקנה בכשרות הכי, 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 הכי טובה. אבל אחד אמר לי, עד שהמשגיח מגיע, ותלוי איפה. יש כשרויות שאתה רואה אותם, בן פורת יוסף, באמת. אתה רואה אותם, צריכים משגיח צמוד, וצריכים משגיח שיפקח, וצריכים גם השגחות. אני זוכר פעם, לפני 30 שנה, שלא היה, היה השגחה, ראיתי פעם משגיח של לנדו. מה זה נהניתי? הייתי באיזה אירוע של חבר, היה לו אירוסין, בתל אביב. תל אביב. והביאו קייטרינג והשגחת הרב לנדאו. עכשיו, המשגיח, לא נתנו את הקייטרינג הלכו. המשגיח עומד, תאמינו לי, כמו איזה חייל, לא רוצה להגיד איזה חייל, עומד ככה. כל האירוע ככה. טוב, מה, הלו? עומד ליד הקייטרינג, לא זז מטר. ככה עומד. שלא יערבבו, שלא ישימו, שלא יזמינו 100 מנות ויחלקו 300 מנות. ככה עומד. אמרתי, זה כשרות. זה כשרות. לכן בן אדם יפתח את העיניים, לא רק יגיד לך. ומה שאתה יכול להפרוש מאיסורה, תפריש מאיסורה. אבל אם זה סתם להכפיש שם של מישהו, זה אסור. ואסור להעיד בדבר שאינו יודע.
אף על פי שאמרו לו אדם שאמרו לו אדם שיודע בו שאינו משקר. אתה מאמין לי, נכון? מאמין לי. אתה אומר לי, אתה רב גדול, יש לך זקן ארוך, אז בטח שאתה רב גדול, ובטח שאתה לא משקר. ואני אומר לך, תשמע, הוא לא מציאה גדולה, הוא פושע. מותר לך לחוש, דיינו, להשתדך איתו, אל תשתדך איתו. אני אומר לך, תשמע, לעשות אותו עסקים, אל תעשה איתו. למה? אני אומר לך, הבן אדם הזה, הוא איש לא כל כך נאמן, לא זה. אבל לבוא להעיד שהוא איש לא נאמן, לא. זה אסור לך. עדות זה מה שאני יודע, ראיתי. אבל מה שעדות עד מפי עד, אין דבר כזה. אתה לא יכול להעיד. אתה יכול, ותדעו לכם. כמה וכמה פעמים ואופנים אנחנו שמענו וראינו. אתה רואה לפעמים האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. רק בבית דין שיש לנו סייעתא דשמיא, אנחנו מקבלים סייעתא דשמיא כל כך גדולה, וואי, אתה רואה מצג אחד, ואחרי שהקדוש ברוך הוא עוזר לך, פתאום אתה רואה שכל המצג הזה הוא מצג שווא. לא יאומן. לכן אדם יראה תמיד, הוא שמע מההוא, יש רב. פעם הייתי מעורב באיזה תיק אחד, שלח לנו איזה רב אחד, שוטה, אני לא אוהב לדבר ככה, אבל הוא באמת שוטה. אחד מפורסם, מכתב, אני אומר לכם שאותו אחד הוא לא בסדר, הוא ככה וככה ועשה ככה. טוב, עניין של חוזה. אני התפלאתי. ניגשתי לאותו אחד. אמרתי לו, אתה כתבת את המכתב הזה? אמר לי, כן. שאלתי אותו שאלה אחת. קראת את החוזה? אתה מתייחס לחוזה. קראת את החוזה? לא. הוא אומר לי לא. אני אומר לך, אני כמעט הרמתי עליו סטנדר. כמעט. אל תדאגו, לא כמעט, כן? אני שולט בעצמי. אבל... אבל הראיתי לו, בחוזה כתוב הפוך ממה שכתבת. הפוך. לא יאומן. למה? הוא שמע מאחד, שמע, כבר כתב. רבותיי, הלכה, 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 רבותיי, שולחן ערוך. לחוש, אתה יכול. אתה לא רוצה להשתדך איתו, אל תשתדך איתו. לא רוצה לעשות איתו עסקים, אל תעשי איתו עסקים. זה מותר לחוש. אם אחד אומר לך לשון הרע על מישהו לתועלת, הוא אומר לך, תשמע, הבחור הזה הוא בחור טוב, אבל נראה לי הוא לא כל כך, הוא פוזל לכל מיני צדדים, לא כדאי להשתדך איתו. אל תשתדך איתו, מותר לך. תבדוק, אבל לפעמים אי אפשר לבדוק, אתה יודע, משהו שלא מריח טוב, לא חייבים להשתדך איתו. הבן אדם הזה, תשמע, הוא לא כל כך נאמן. הוא נאמן. יש אדם, מילה שלו בסלע. אתה אומר מילה, עומד אחרי המילה שלו ככה, ברזל. יש אנשים כאלה. יש אנשים, המילה שלו זה... זה כלום. בר מינן. והם וכולם, מה? אתה מדבר עם אנשים. כן. אדם צריך לדעת. כתוב, אתם יודעים, כתוב ככה. כתוב ש... איפה צדק והין צדק יהיה לכם. מה זה איפה צדק והין צדק יהיה לכם? שהאיפה, דיינו המשקולות, אתם זוכרים פעם היו הולכים בעיר העתיקה, היו ערבים מוכרים תאנים, מוכרים פירות, צברס, היה להם משקולת, שמים כל מיני כאלה, איזה אחד, משקולת של קילו, משקולת של שתי קילו, משקולת של חצי קילו, וכנגד זה שמים את הפירות. אומרת לך התורה, איפה צדק, אם יש לך כלי שהוא מחזיק איפה, או הין שמחזיק גם כן, כמו ליטר, שתי ליטר, שזה יהיה צדק, שזה יהיה מדויק. אם לא, אז זה חמור מאוד. מי שמשקר במידות, במשקולות, או מחריב את הבית, מגלה את ישראל, אל תשאלו. אומרת לך הגמרא, איפה צדק והין צדק, זה לא רק לגבי גזלה, אלא זה גם לגבי האישיות שלך. מה זה? שיהיה הן שלך צדק, שיהיה לב שלך צדק. אמרת מילה? תעמוד בה. תעמוד בה. אמרת מילה? תעמוד בה. זה לפעמים אנחנו לא מבינים.
אנשים אומרים, מבטיחים, כן, ודאי, מה השאלה, מה, ודאי וודאי. ולא עומדים בדברים. זה כואב. וזה נגד התורה. כי התורה אומרת, איפה צדק והין צדק, שיהיה הן שלך צדק ולאו שלך צדק. האדם משתדל באמת לשמור, לפעמים מבטיחים לילדים דברים ולא עומדים בהם. זה לא בסדר. לפעמים מבטיחים לילד אחד, מקיימים, לילד השני לא מקיימים. זה עוד יותר לא בסדר. האדם צריך להשתדל לשמור. אנחנו אנשים מרוממים, אנחנו מורמים מעם. האדם ישמור על עצמו. ואפילו אמר לו בוא ועמוד עם עד אחד שיש לי ולא תעיד, רק שיפחד בעל חובי ויסבור שיש לי שני עדים ויודע לי. זה מעניין, מה אתם אומרים? אחד אומר לחבר שלו, תשמע, הוא גנב, אתה מכיר אותו, זה גנב, פושע, נוכל. עכשיו, יש עד אחד אמיתי שאתה מאמין לו ב-100% שהוא אומר אני ראיתי איך הוא גנב. אתה אל תגיד כלום, אתה רק תבוא, תכנסו לבית הדין שניים. עכשיו, איך שהוא יראה שנכנסים שניים, הוא יבין שיש שני עדים כנגדו, הוא יודע. האם זה מותר לעשות את זה או לא? לדעתי לא. אומר הרב לא, ואתה גם הרמה פוסק כמוך. אפילו אמר לו, בוא ועמוד עם עד אחד שיש לו, תעיד רק שיפחד בעל חובי ויסבור שיש לי בית הדין ויודעי לי, לא ישמע לו. זה גאונת דברים, יש לזה למעשה... כתוב, צדק צדק תרדוף, זה שבית הדין צריך לדאוג שיהיה צדק גם בצורה של ניהול הדיון. ופה אין צדק בצורה של ניהול הדיון. עד כדי כך החיוב של בן אדם להעיד הוא גדול, אומר מרן, אדם רשאי לאחרים בבית הכנסת על כל מי שיודע לו עדות, שיבוא ויעיד. זה נקרא בזמנם, היה נקרא עיכוב תפילה. היה בזמנם מצב שבן אדם שמישהו עשה לו עוול, היה יכול לעמוד באמצע התפילה, היו עושים את זה בתפילות שבת. תפילת שבת, עכשיו גמרו שחרית, רוצים להתחיל קריאת התורה. מה היה עושים? אפילו אנשים, אפילו נשים, היה מותר להם לרדת לבית הכנסת, להגיד, אני מעכב את התפילה. אין! אין תפילה. 1,000 אנשים בבית הכנסת לא מתפללים. מה? עד שיעשה דין לגבי זה וזה וזה. ואז היו לוקחים את הבן אדם, שדוגמה היה בן אדם תובע אותו, והוא היה מתחמק, כל פעם היה הולך למקום אחר, היה מתחמק, היה זה, היו מחייבים אותו. בית הדין כבר היו תופסים אותו, ואומרים לו, אתה חייב לבוא, מעכבים את התפילה. והיה לחץ ציבורי, כי הוא היה יודע שאם הוא לא יבוא, בשבת הבא עוד פעם יעכבו את התפילה, ואוי ואבוי לו לבושות ולחרפות. היה מושג כזה. יותר מזה אומר מרן, מותר לאדם להחרים בבית הכנסת. יושב איתו בבית הכנסת, הוא יודע שבבית הכנסת, נידוי, נידוי ממש, חרם ונידוי. מותר להגיד שהוא מחרים את מי שיודע לו עדות ולא בא להעיד. למה היום עושים את זה בבית כנסת? התפללת היום שחרית? מה אמרת? השיבה? ויועצנו? מה, איפה אנחנו? בארץ ישראל? או בגלות. אנחנו בגלות מרה. נכון שזכינו לקדושתה של ארץ ישראל, ברוך השם, אבל אנחנו בגלות. היום אפילו הכנסת לא שולטת. אז ממילא מה אתה רוצה? למה לא עושים היום את זה בבית הכנסת? תנסה לעשות את זה בבית הכנסת ותחטוף תביעת דיבה על סך 1,000,000 שקל, ואז ויבוא איזה שופט ויגיד, נראה לי, אפילו בלי שום סימוכין, נראה לי שההוא נפגע, ותשלם את הדירה שלך לזה חס ושלום. אז ממילא אין מה לעשות, אנחנו בגלות. לכן מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו עושים. מה שאנחנו לא יכולים לעשות, אנחנו עושים. אנחנו צריכים לדעת, תדעו לכם. החזון איש אמר, אחרי שקמה המדינה, החזון איש הלך לאפות מצות. לאפות מצות. המדינה קמה בה' באייר. שנה אחרי זה, חודש ניסן, חזוני שלח ואפה מצות. הוא אמר, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. אמרו, טוב, בטח הוא אומר, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. אמרו לו, מה ברוך השם? הוא אמר, ברוך השם, לא האמנתי שאחרי שנה פה ייתנו לנו לאפות מצות. לא האמנתי. נותנים לנו לאפות מצות? איזה חסד, איזה חסד. באמת פלא, באמת פלא.
אז זה האמת, זה האמת, האמת. כל יום שאנחנו פה בכלל לומדים תורה, וברוך השם תראו, כנגד כל הסיכויים, עולם התורה פורח, השתבח שמו, עשרות אלפים יושבים ולומדים. לא היה דור כזה, לא היה דור כזה, השתבח שמו. עם ישראל יושב לומד, עם ישראל מתעלה. איפה היה פעם, תגידו לי, שאנשים שעובדים, היו כמה צדיקים, היו כמה תלמידי חכמים, שאנשים שלומדים דף יומי, יש כאן מהחברים שלו כבר גמרו מחזור שלישי דף יומי, מטורף, מטורף, אברכים לא לומדים ככה, לומדים דף יומי. פעם היית בא למי שאומר לו גמרא, היה אומר לך, אין יעקב קצת, בוא נקרא קצת, אין יעקב קצת, זה היה, זה מה שהיה, היום כל יהודי עובד, יושב שעתיים, שלוש, ארבע, לומד, דף יומי ועוד דף יומי ועוד דף יומי ועוד דף יומי. והנה אתם ברוך השם לומדים עכשיו חושן משפט. למה סבא שלנו, סבא שלי היה צדיק יסוד עולם, זה נכון, אבל סבא, אבא של הסבא, כולם מה היו? היו אנשים טובים, עיריים ושלמים, צדיקים, אבל כמה תורה הם ידעו? ואנחנו, זה לא כי אנחנו גדולים, כי אנחנו דור אחרון. הקדוש ברוך הוא יודע שדי, חבר'ה, כמה נשאר? אתם יודעים עוד כמה נשאר? 19 שנה, אנחנו תפשים פי א', אתה רוצה עכשיו, מה עושים בשביל עכשיו? היום, כן, שומע מה אומר לך הרב? הרב לוי, אתה שומע מה רבי שלמה אומר לך? יש פה רבי שלמה, מה הוא אומר? הוא אומר, היום, אם בקולו תשמעו, איך נשמע בקולו? על ידי שטייגן, למה הוא לא בא? כי אנחנו לא עושים שטייגן. אתם יודעים למה לא עושים שטייגן? מה זה שטייגן? מה זה שטייגן? שטייגן ביידיש. אתם צריכים לצאת ללמוד יידיש. מה זה יידיש? מה זה שטייגן? שטייגן זה לעלות ולהתעלות. אנחנו חייבים לעלות ולהתעלות. כל אדם יקבע לעצמו עוד לימוד, עוד דף, עוד פרק, עוד תפילה, עוד התעלות, יבוא משיח. נשאר לנו עוד 219 שנה עד שיבוא הסוף, שוודאי תבוא הגאולה. כן? פה? מי זה? הרב משיח. אי אפשר לדעת, הרב משיח, אי אפשר. אתם יודעים, פעם מרן המשגיח זצ"ל, אנחנו צוחקים, אנחנו אומרים, מי יהיה המשיח? שמעתי פעם שהמשגיח זצ"ל שאל אותו בחור, הרב, מה עושים בחדר ייחוד? חדר ייחוד, אצל האשכנזים, גם אצל הספרדים, עושים חדר ייחוד. מה עושים בחדר ייחוד? טוב, חדר ייחוד, יש את ההדרכה של מדריכים, מה עושים בחדר ייחוד? המשגיח אמר לו עוד דבר, אמר לו, תתפללו, תעמוד אתה ואשתך, זה הזמן להתפלל. היום הכי גדול, אתם יודעים שיום של הנישואין זה היום הכי גדול. תקשיב הרב לוי, אתה תעזוב עכשיו את הכוסות שתייה, בוא נשאר לך 5 דקות, תעבור, תשב, תקשיב, עזוב רו, תאמין לי, אתה רוצה לשלוט? אני אביא לך. הוא סתם מפריע, אתה אומר. שאלו אותו, אני מחכה לרב לוי, לא, אני מחכה לרב לוי, שהרב לוי ימזוג, ישב, שישמע. יש לך ילדים שהולכים להתחתן, הרב לוי? הרב שלמה, סליחה. טוב, אתה, מה השם המשפחה? טוב, אתה בוחרי? בסדר, מהמשפחה, בסדר, כן. אמן. יש לך ילדים שצריכים להתחתן בעזרת השם? יש. בת ובן בעזרת השם. בקרוב בעזרת השם. תגיד לו, בחדר ייחוד, מה לעשות? יש המדריכים ידריכו אותו מה לעשות. אבל אני אגיד לך עוד טיפ. משגיח זצ"ל אמר להם, תתפללו. אז אמרו לו, על מה להתפלל? אומר פה הרב, על הילדים, על הפרנסה, על החיים, על הכל צריכים להתפלל. אתם יודעים, הסבא מסלבודקי אמר, חבל שנתנו יום כזה גדול לילדים כאלה קטנים. היום של החופה הוא יום כזה גדול שנותנים אותו לילדים קטנים, לא מנצלים אותו. זה באמת נורא. במקום שינצלו את היום הזה, מה עושים ביום של חופה? ביום של חופה יושבים, תפילין, תהילין, מקווה, תפילות, בחיות, תורה. זה מה שעושים ביום חופה. במקום זה אנשים מטיילים, הולכים, חוזרים. צום זה מי שיכול, זה אשכנזים נהגו, אני לא אומר כל אחד יכול לצום. הרב, נתנו לנו את יום פורים, נתנו לנו להשתכר שלא נבין איזה יום יש לנו. בדיוק. נתנו לנו את יום הנישואים. להתבלבל, אז ומה החוכמה? זה לא להתבלבל.
אני, ברוך השם, יכול להגיד לכם שאני, אתם יודעים מה עשיתי ביום החופה, יום החופה שלי? מאיפה יצאתי? יצאתי מהישיבה לחתונה. הייתי בישיבה. בשביל מה ללכת הביתה? בשביל מה ללכת הביתה? ישבתי ולמדתי עם שני חברותות. אחד מהם היום הוא ראש שיבת מיר. אחד מהם היום, חברים היו בישיבה. אחד מהם היום הוא מראשי שיבת מיר. אני לא כלום, אני תראה מה, ויצא העגל הזה. אחד מהם היום הוא מגדולי הצדיקים שבדור, ממש. מגדולי הצדיקים שבדור. ממש, אחד מהצדיקים הגדולים. אלה היו שני החברותות שלי, סדר א', סדר ב'. אנחנו תפילות, ישבנו ולמדנו, התפללנו, הלכנו למקווה, ארגנו, יצאנו. קצתי, אבא שלי אמר לי, אני רוצה שתצא מהבית. אמרתי, אמא, לקחתי מונית מהישיבה לבית, מהבית מיד יצאנו. זה מה שצריך לעשות. היום הצלם קובע. היום הצלם, תגיד לצלם, תהיה בריא אדוני הצלם. אפשר לצלם שעה, שעתיים קודם את הקלה, תודה רבה. אין צלם ואין צלם. רבותיי, תקשיבו מה המשגיח אמר להם. אמר להם המשגיח, תתפללו. אמר להם על מה תתפללו? אמר שיצא ממכם משיח. שומעים? הסתכלו עליו ככה, אמרו לו, אה, מנדי, זה ממני יצא משיח, איזה משיח, משגיח, איזה משיח, איזה משיח. אמר להם המשגיח, אז ממי יצא המשיח? ממי? ממלאך? משיח יצא מבן אדם, כמונו. אז אי אפשר לדעת, כבוד הרב, אולי יהיה לך נכד, אם המשיח יגאל את ישראל, מי יודע? אז תגיד לבן שלך שיתפלל, אולי, בעזרת השם. תגיד לו שיתפלל, שיצא ממנו משיח. יש תמיד משיח מוכן, בסטנד ביי. זה צריכים לדעת. יש, זה לא סתירה. לא סתירה. אני אמרתי, אין בעיה. יש משיח תמיד מוכן. תמיד יש אדם שהוא ראוי להיות משיח, והוא, אתם יודעים שאמרו שחכם, שרבי מאיר אבו חצירה ראוי להיות משיח. ומה קרה כשהוא נפטר? מי נהיה חולה? מורנו הרב בן ציון. ואמרו שזה עבר אליו. כשחמת ציון נפטר, מי ששמע את ההספדים, כולם דיברו על רוח אפנו, משיח השם נלכד בשחיתותם. זאת אומרת, זה אין ספק שכל דור יש אחד שראוי להיות משיח. ואנחנו לא יודעים מי הוא. אבל יש תמיד אדם שמוכן, שברגע שהקדוש ברוך הוא יתגלה אליו, הוא יבוא ויגאל אותנו. השתבח שמו. אבל, אם לא נזכה, אז בדור של הנכדים שלנו, אולי הנכד של רבי שלמה יהיה משיח, אפשר לדעת, אבל תלוי בתפילה. נתפלל, נזכה. לכן בן אדם יעמוד ויתפלל, בן אדם יעמוד וישקיע, רבותיי, אנחנו לא... מה? כן, סבא שלו למד אצלנו, אנחנו נוכל להתגאות, יהיה לנו פרוטקציות. נגיד לו שסבא שלו למד איתנו. אז זה באמת יכול להיות. חברים, אומר לנו מרן, אדם רשאי לאחרים בבית הכנסת על כל מי שיעיד לו עדות שיבוא ויעיד. אבל לא יוכל להשביעם, אלא יאמר אם לא יגיד ונשא עוונו. מי הוא? אומר הרמ"א, אם נראה צורך לבית הדין לפי שעה להשביען שיגידו האמת, הרשות בידם. דהיינו, יש כוח בבית הדין לבוא לבן אדם ולהגיד לו, תשבע שאתה לא יודע את העדות. תשבע שאתה לא יודע את העדות. עד כדי כך, יש כוח לאלץ בן אדם לבוא ולהעיד. אנחנו יכולים לאלץ בן אדם לבוא ולהעיד. העדות היא לא פריבילגיה, העדות היא לא זכות, העדות היא חובה שבן אדם חייב להעיד כדי לקיים את מה שהתורה אומרת. התורה אומרת, אם לא יגיד ונשא עוונו. אני רואה שהרב עוד לא הגיע, אני אגיד לכם משהו קטן, דווקא מהימים האלה, הימים הקשים הללו, ימי בין המצרים. הגמרא אומרת, בית ראשון על מה נחרב? על עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אומרת הגמרא, בית שני שהיה בו תורה וגמילות חסדים על מה נחרב? על שנאת חינם. עכשיו אני לא מבין. מה הפשט? בית ראשון על עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, על זה הוא נחרב. בית שני על מה נחרב, היה בו תורה וגמילות חסדים על שנאת חינם. שאל מורנו המשגיח רבי מאיר חודו זיכרונו לברכה. הרי אמרנו בגמרא, וזה למדנו, שבית ראשון
נחרב על עבודה זרה גילוי עריות ושפיכות דמים, אבל כל עוד שהייתה תורה, התורה הייתה מגינה. לכן אמרו, על מה עבדה הארץ? על עוזבה מתורתי. שכשהורידו את התורה, ירד התריס בפני הפורענות, ואז העבירות גרמו לחורבן. בית שני היה בו תורה, וגמילות חסדים. אז איך הוא נחרב על שנאת חינם? למה התורה, מכילה הרב אני מיד מסיים, למה התורה לא הגנה? אמר המשגיח, תדעו לכם, כשיש שנאת חינם, התורה מאבדת את הערך שלה. התורה מאבדת את הערך שלה, עוד פעם, לא לגמרי, אבל יורד הכוח שלה להגן. לכן בן אדם צריך להתחזק, וגם כמובן תורה, שזה עיקר העיקרים והיסוד של היסודות, לשבת וללמוד ולעמול ולעלות ולהתעלות, ולהוסיף עוד שעה ועוד שעה ועוד שעה, וגם להרבות באהבת חינם. לאהוב דבר ראשון את מי? את עצמנו. את עצמנו לפני הכל, כי אם תאהב את עצמך לא תעשה עבירות, וגם תאמין בעצמך, לאהוב את האישה, לאהוב את הילדים, לאהוב את חברנו, הלימוד והברכות היום. אז הנה פה אומרים, אמרכם הוא ירחם על נפש רוח ונשמה של ישועה בדבורה, רוח השם תניחנה בגן עדן, אמן ואמן. מסוכן? לא. הוא לא מסוכן, נכון? בוא נכון. הלך, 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 הרב. הנה. לא, הלך. יש פה תמיד טובה בצרה? מה כבצרה? תראי, דבר שלמה, כמה בקובה? תראי, נכון. כן, עמוד. הרב יגיד, נשמעת. נשמעת. כן, זה, הרב, זה צריך שיהיה. אבל ניסן, זה צריך שיהיה מימון. דיינו נשמעת ישעון בתורה, שמחת דוד בן תומא. מה אתה רוצה? תשים מה שאתה רוצה. לא, תשים מה שאתה רוצה. טוב, חזק וברוך לכבוד הרב. זה הרב, לא רק שהוא מוסר הלכות, הוא יודע גם איך לאהוב את התורה. אשרינו שזכינו בתלמיד חכם כזה. טוב. טוב. היינו באמצע הלכה. רגע, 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 רגע. זה אני צריך 20 דפים, סליחה. שערי, שערי. מה קורה איתכם? מה קורה איתכם? איפה היינו אתמול? יוסי, יוסי. טוב. אנחנו צריכים לחזור על ההלכה. א', אנחנו, איזה הלכה? זה אצלי צריך להפוך 10 דפים בשביל לראות. א', שינון ה', הלכה א', אנחנו צריכים לחזור על זה, למדנו אותה עד האמצע. זאת רע, שהיא למעלה מן המים, בחלון, פתוח לה מן הבית, אין ממלאים ממנו, אלא אם כן עשה לה מכיסה כל סביבה, או יעשה המכיסה סביב הניקל, שדולים דרך שם, והוא שיהיה בו ארבעה על ארבעה, בין חילוק, בין אם יעשה לה למטה מחוברת לה, בין אם יעשה לה על גבה, וכיוון שעשה מכיסה, הוא תמיד גם לשפוך ממנה.
שכן העולה בספינה אינו יכול למלות אלא אם כן יעשה לה ארבעה על ארבעה ועושה בו נקב וממלא דרך סף ואינו צריך לעשות לו מחיצות אלא מינן כוף הצדדים ובוד אחית מחיצתה שיקלו בספינה מפני שאינו יכול לעשות שם מה שיעשה בבית ואני מידיהם כשהוא בתוך עשרה טפחים אבל אם דפני הספינה רואים עשרה מעל המים מוציא זיז כושהו ועושה בו נקב וממלא דרך שם שערי דרך אוויר מקום טוב הוא ממלא בשגיא ויקר זיז ומימיו יכול לשפוך פה עד דפניהם הספינה והם יורדים לים מכיוון שלא זרק מאור לידיעה לים אלא מכוחו הם באים כוחו בגמרית לא גברו אגב והיה לי כמה סוף סימן שנוזל שהספינות זו אצל זו עשו את הטרים בזו לזו אלא אם כן שורות זו בזו או אלא אם כן הם גבוהים מן המים עשרה וצריכים להערב ביחד עם הם ששני בני אדם טוב מודל זה לכל ירוק שעה אתמול הסברנו חצי הלכה היום נגמור עוד בעזרת השם קודם כל אנחנו אמרנו אדם יש לו חלון מתחת לחלון יש לו באר מים חיים הוא רוצה זה מציאותי אתה יושן הרבה בטח מציאותי בכל מקום היה דבר כזה.